מדיקס הינה מעין חזון שהתגשם. מדיקס נהגתה אחרי הרבה שנים של ניסיון בשטח וראייה מה באמת אנשים צריכים, והתובנה וההבנה שרפואת ספורט איננה רק לספורטאי צמרת, אלא באה לשרת את האדם הפעיל בכל אשר הוא עושה. זה הקהל שנמצא פה, אכן קהל חובבני לגמרי, קהל בקהל מקצועי אך לא מקצועני, המשך בקהל מקצועני לגמרי, והמשך באנשים שרוצים לשמר את איכות חייהם, וקהל באנשים שנמצאים בגיל החמישי אפילו, שרוצים להמשיך לעשות פעילות תחת השטחה. רוב האנשים שבאים למקומות שיש בהם רופאים צריכים לנדוד ממקום אחד למקום שני, והולכים לעשות צילום וחוזרים למסכת נדודים, ואנחנו החלטנו מראש שאנחנו רוצים מקום שבו הבן אדם בא ובתוך פרק זמן לא ארוך, באותו יום, באותו זמן, ימצא פתרון, אחרי שהוא כבר הגיע להבחנה, ואז הפתרון יהיה יותר מדויק. אפשר להציע לו גם דרך טיפול באותו מקום, תחת אותה קורת גג, כאשר כל האנשים שנמצאים בתוך הסטאפ הזה, אותם אנשים כולם יהיו בעלי מומחיות במה שקורה לאותו בן אדם, ידעו לעשות את הפעילות שהוא צריך בצורה הטובה, הקצרה והיעילה ביותר, ויחזיר אותו לפעילות שהוא רגיל לעשות מצד אחד, או מצד שני פעילות טובה יותר ממה שהוא רגיל לעשות.